אני חייבת לדבר איתכם על משהו מעניין שקורה בעולם השירה. אז שירה זה כבר לא רק מודפס. ישנם אתרים, דפי פייסבוק, חשבונות אינסטגרם, הופכים את השירה ליותר נגישה. אז באמת בעידן הטכנולוגי שהכל אפשרי והכל קורה מהר, השירה הופכת להיות חלק מהפיד שלנו גם בפייסבוק וגם ביום יום. אז משוררים כבר לא חייבים להוציא ספרים. הם יכולים לפתוח אתר, דף פייסבוק, או כמו שאמרתי, חשבון אינסטגרם, ולהוציא לאור שם את השירה שלהם. אז אחד מהם הוא חבר פייסבוק מגניב, משורר מעולה ומופלא, שקוראים לו גל צ'יפרוט, ויש לו אתר שנקרא שירה דקורטיבית. אז הוא איתנו על הקו, הוא יספר לנו מה הוא עושה שם. גל, מה קורה? בסדר גמור, קרין, מה שלומך? הכל טוב, אני שומעת אותך בהד. היכן אתה? כן, בסדר. זה הכי טוב שהצלחתי להשיג לנו. כן. אוקיי. תספר לי על האתר שלך בעצם, מה זה שירה דקורטיבית? שירה דקורטיבית זה בעצם אוסף של מחשבות, פסקאות ושירה שכתבתי, שמעוצבים טיפוגרפית, כלומר הטקסטים עצמם מעוצבים וממוסגרים, אפשר לתלות אותם בבית או במשרד, היו כמה ברים שרכשו אותם. מגניב. אוקיי, וזה בעצם, זה חנות אינטרנטית של שירה? שירה שיכולה להפוך להיות מעין יצירת אומנות או משהו שכמו שאמרת, למען דקורציה על הקיר, על השולחן במשרד. נכון מאוד. כמו שאמרת, לא חייבים להוציא היום ספר, אפשר לעשות את זה עצמאית, כל אחד איזשהו מוצא לנכון במדיה. כן. מדהים. אז ביקשתי ממך לבחור שיר שלך, שהוא חלק מהאתר. בוא תקריא לנו אותו. הקראת לי אותו אתמול והתרגשתי, אני רוצה שוב. אז הנה זה קורה, אני בחרתי שיר שנקרא בין שיגעון להיגיון. כן. זה הולך ככה. ישנם אנשים שפוחדים להשתגע. אני חושב עליהם, על האנשים האלה, על מה שהם אומרים, שהם מפחדים להשתגע. שכך סתם הם ישכחו לפתע את כל מה שהיה הכרח בחייהם. שהטירוף יהיה ההיגיון המנחה, שריח הגשם ידבק באפם כשכבר קיץ, שלא יתרגשו מנביחה של כלב או צחוק של אישה קרורת מחיריים, וזה באמת יכול להיות מפחיד להשתגע. אני חושב על האנשים האלה שפוחדים להשתגע, וחושב על הסיבות שלהם, וחושב שאם יש משהו שמפחיד אותי יותר מלהשתגע, זה שכבר השתגעתי ואיני יודע. מדהים. תודה רבה. ממש. אז גל צ'יפרוט, באמת, אני אומרת את השם משפחה, נכון? נכון, הרבה מתבלבלים, אבל שיחקת אותה, צ'יפרוט. כן, עשיתי שיעורי בית. אז גל, באמת איך כותבים, איך מוצאים אותך? שירה דקורטיבית בגוגל, תוכלי למצוא, או בפייסבוק אפשר לחפש את צ'יפרוט, ההוא עם הצ'ופצ'יק, ויגיעו אליי גם. כן, שככה אני הגעתי אליך. אז גל, המון בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה.